שלום לכם, אנחנו בעוד תוכנית של חדשות העסקים מאולפני אסקימו בתל אביב, ובואו נראה מה מצפה לנו היום. עורך דין ירון אילון יהיה איתנו לאורך כל התוכנית. נבחן לעומק את נושא הזכיינות. נדבר על תחום הגישור והאם הוא מחליף את בתי המשפט היום. נספר לכם על תחרות סטארט-אפים חדשה. כל זאת ועוד יישארו איתנו, מיד מתחילים. כאשר אנו מחליטים לממש את השאיפה היזמית שלנו ולפתוח עסק משלנו, אנו ניצבים בפני התלבטות קשה. האם לרכוש זיכיון של רשת או לפתוח עסק מאפס שכולו שלנו? הזכיינות היא מגמה עולמית, וגם בארץ ניתן למצוא רשתות מבוססות זיכיון, כמו בכל תחום, בתי קפה, ביגוד או רפואה ואפילו פארמה. כמו לכל דבר בחיים, לכל אחת מהדרכים הללו יתרונות וחסרונות. הרוב המכריע של העסקים החדשים שנפתחים ללא זיכיון לא מצליח להגיע לשנה החמישית לפעילות העסק, כאשר לפעמים רק ההקמה ורכישת המוניטין הראשונית לוקחת כשנה, אם לא יותר. לעומת זאת, בעסק שנפתח בזכיינות, היזם נהנה מעסק שפועל במלוא הכוח מהיום הראשון, הודות לביסוס מראש של מותג מוכר ומוצלח שזוכה לאהדה, קיומו של מודל עסקי מוכח וסיכוי קטן יותר לטעויות מצד היזם שמקבל הדרכה ותמיכה שוטפת מהרשת. אבל סיכויי ההצלחה מגיעים עם שורה ארוכה של תשלומים והתחייבויות, פחות גמישות ופחות כוח לקבל החלטה וליישם אותה בתוך ארגון גג שבו לכל צעד צריך לקבל אישור. אז ירון, העולם הולך לזכיינות, בזה אין ספק. מהם הדברים הראשונים שצריך לבדוק לפני שאני נכנסת בעצם עסק כזכיינות? כפי שהתיארת לפני כן, המודל העסקי. המודל העסקי. נכון? אם המודל העסקי מנצח, ורואים את התוצאות, ולמדים את המודל, ורוב הרשתות המצליחות אכן מגישות לזכיין הפוטנציאל את המודל העסקי שלהם, מכיוון שיש להם יכולת לעשות איזושהי מדדים, לדגום מכל מיני סוגי עסקים, סניפים שלהם, קטנים, בינוניים, גדולים, ולתת איזשהו ממוצע של תוצאה עסקית שאמורה להיות בלוקיישן שהם בוחרים ביחד עם הזכיין. זה למעשה, כמו שציינת, זה סוד ההצלחה הראשון של כל הרעיון העסקי הזה. עכשיו תראה, כשבעצם נכנסים למום עם בעל רשת, אנחנו, זה מרגיש שאנחנו הקטנים כביכול, והוא הגדול שכבר שולט בכל הרשת. איך אתה מציע להגיע למסע ומתן? איזה טיפים אתה יכול לתת בהקשר הזה? אז אני ממליץ לא להרגיש את ההרגשה הזו של אני קטן והוא גדול. ההפך, ההרגשה היא הרגשה שצריכה להיות שווה לאורך כל הדרך. הנושא של זכיינות היום במערכת הבתי משפט הוא מוסדר ולא מוסדר. מתחילות להיווצר עכשיו איזשהם הלכות בנושא של הזכיינות, אבל עדיין בתי המשפט עוד לא סגורים סופית, מכיוון שזה, אין איזה חוק, אין משהו שהוא איזשהו אמנה או איזשהו, מסמך שמעיד שהרשת נכנסת לאיזשהו סטנדרט מסוים לעבוד, וכמו בארצות הברית, שיש לזה איזשהו פלטפורמה שהרשתות מתחייבות לאמנה מסוימת, אמנת שירות, אמנת הזכיין, שיהיה תמיד מערכת, תהיה מערכת יחסים שווה ביניהם. אצלנו אין עדיין דבר. עדיין אין את זה, מנסים לעשות את זה. אבל יחד עם זאת לא מצליחים. לא מצליחים כל מיני רעיונות שעדיין לא מצליחים. ההרגשה של קטן וגדול צריך לבוא ולהיות, להרגיש שאתה שווה, לדרוש לקבל את המודל העסקי, לבחון את ההיבטים הכלכליים של הרשת עצמה, האם היא מצליחה, האם היא נאבקת נגד זכיינים כאלה ואחרים, האם בכלל היא מופיעה בבתי משפט. לדעתי, מתוך הניסיון שלי המשפטי שאני מתעסק בתחום הליטיגציה, שאני מופיע בעולמות, הרשת שמתקוטטת, אני קורא לזה מתקוטטת, עם הזכיין שלה בבתי משפט, אין לה סיכוי להמשיך לשרוד. מכיוון שהזכיינים הפוטנציאליים נסוגים מהעניין ואומרים, רגע, הם לא למדים את כל התהליך. יכול להיות שבאמת ההליך המשפטי שנוצר כנגד הזכיין הזה או האחר, הם על מנת ליצור מצב של, אוקיי, הסורר הזה צריך להוציא אותו. אבל יחד עם זאת, הם לא למדים והם נסוגים. רוב הפעמים צריך ללכת למהלכים של גישור ולהגיע לתוצאות כדי שהמערכת תצא ווין ווין. אנחנו באמת נדבר גם על גישור עוד מעט, אבל שאלתי, האם נכנסתי לאיזושהי התקשרות עסקית עם באמת רשת מסוימת, ומה קרה במידה והרשת לא עומדת בתשלומים, או לחילופין, יש לי הצלחה נורא נורא גדולה, מה, איך בעצם אתה מציע להתמודד כשאנחנו תוך כדי תנועה רואים שדברים משתנים לכאן או לכאן? אז זהו. זה שאלה הקודמת ששאלת אותי, איך לבדוק את הדברים. אז קודם כל לבדוק את הרשת, שוב, זה חוזר לעניין, האם היא נמצאת בהליכים משפטיים או לא. רשתות, רוב הרשתות המצליחות הן רשתות טובות שבאות ומסייעות ומושיטות יד לזכיין. אם זה הזכיין המדשדש, מה שנקרא, או הזכיין הנכשל, ואם זה הזכיין המצליח.
זאת אומרת, הרשתות האלה תומכות והאפר מפרגנות ומובילות. יש רשתות בודדות שהן פשוט לא קיימות היום בשוק, ואנחנו עדים לכך שיש רשתות שנמחקות, כן. כתוצאה מזה שהן חרשו מזימות כנגד הזכיינים, והם באו, מה שנקרא, בשפת החבר'ה, להקוץ אותם. לקחת להם את הסניף המצליח ביותר, או זכיין שהוא נכשל, או קצת מגמגם בתוך התהליך העסקי שלו, אז הם מתחילים להרים עליו קשיים כדי להחליף אותו עם זכיין אחר, לגרוף לקופתם כספים, ולכן צריך לבדוק את כל הפרמטרים האלה. לכן, לפני שנכנסים לתוך הליך, יש לבדוק את חוסן הכלכלי של הרשת, לבדוק מי זה הבעלים, לבדוק האם יש גמישות בהסכם הזיכיון, אם הם מוכנים לשינויים בתנאים, האם הם מוכנים להקשיב גם להמלצות של העורדים בצד השני ולא רק בצד שלהם. זאת אומרת, ליצור ראשי מיזונים, לרבות מנגנון שאומר שביום ההיפרדות, מה הולך להיות? אז בעצם הבדיקה ובעצם תאום ציפיות מראש היא מאוד מאוד חשובה. עכשיו יש לי שאלה שאני בטוחה שהרבה מהחצפים שלנו היו שמחים לדעת. האם יש איזשהו תחום שהוא נחשב טוב יותר, מומלץ יותר, בוא נגיד, בתחום הזכיינות, למשל בתי קפה לעומת רשתות נדל"ן? לא, אני לא חושב שיש תחום שהוא יותר מועדף. זה תלוי אזור, תלוי רשת, תלוי הסיוע של הרשת בתוך התהליך. גם בנדל"ן יש כמה רשתות. שתלוי בניסיון שלה, ברצון שלה להשקיע בזכיין, וללוות אותו בעיתות משבר או בעיתות הצלחה, או בשלב של התפתחות מועצת, שהוא לוקח עוד סניף ועוד סניף, ופתאום הופך להיות מרובה סניפים. זאת אומרת שהיא צריכה לתת לו איזושהי תמיכה היקפית הרבה יותר גדולה, ולהכשיר אותו להתמודד עם מערכת רצינית יותר. אז אני לא מכיר את הדברים האלה. נכון שיש לכאן ולכאן. ענף המזון היום בתפיסה, בנתונים של הבנקים, הוא ענף המסוכן ביותר. ולכן הם גם לא נותנים אשראים. אני יכול להגיד שיש בנקים, כן, הבנקים מושכים את ידם, רוב הבנקים מושכים את ידם, ואם אתה רוצה לקבל אשראים, אז הם אומרים לך אחד על אחד. זאת אומרת, הבאת X כסף, תפקיד אותו, אנחנו נותן לך אשראים במסגרת הזאת. אלא אם כן הוכחת להם בתוכנית העסקית שלך שאתה הולך להיות מטאור, או המצאת איזשהם ערבויות, לאו דווקא נזילות כאלה, אלא ערבים טובים, מאוד טובים, שהם מוכנים לקבל את הסיכון במרכאות בעניין הזה. אז בכל זאת קיבלנו איזה טיפ ממך לגבי תחומים שהם קצת יותר מאתגרים בעולם הזכיינות. ודאי. הוצאנו ממך את הסקופ הזה. מעולה. אז אני רוצה כרגע לפנות לשאלה שהגיעה אלינו מהפייסבוק. אייל כהן שואל אותנו, אני מתכוון להיכנס כזכיין לרשת סושי מצליחה במרכז הארץ. אני מניח שאצטרך לתת ערבויות, אבל רציתי לדעת האם הערבויות הן הדדיות או שזה חד צדדי בלבד. מה היית עונה לו, ירון? ברוב המקרים, אני לא מכיר רשת שנותנת ערבות שלה. אני כעורך דין שמלווה זכיינים, אני יכול להגיד לכם שאני מנסה כל הזמן להגיע למצב הזה. בצערי, הזכיינים משתכנעים שהכל יהיה בסדר, אבל ראינו גם רשתות שנפלו והכסף הלך לעבדון. אז צריך ליצור את האיזון, או ליצור איזשהו מנגנון, להתעקש על המנגנון הזה של הערבות ההדדית. היום כבר מתחילים ניצנים של ערבות הדדית של הרשת כלפי הזכיין, אם וכאשר יש הפרה של ההסכם. לחתום על ערבות מצד בעלי הרשת, שהם תמיד מאחורי התאגדות של חברה בעם, הם לא נותנים, אבל הם מתחייבים שהרשת עצמה, שזה ברוב המקרים חברה בעם, תיתן את הערבויות שלה. ואני לא נתקלתי עדיין בחתימה של בעל הרשת, בעל המניות, שהוא נותן את הערבות האישית שלו כלפי הזכיין. אני כן ממליץ ללכת על הכיוון הזה, היות ואין חוסן לאף אחד, ואנחנו רואים את הטייקונים בשכן המשנים האחרונות שעושים לנו תספורות נחמדות, אז קל וחומר שגם הרשתות שהן חזקות וכולם בסדר, אבל עדיין צריך להיות win-win בשני הסיטואשנים, בשני המצבים. תודה רבה על מידע חיוני, אני אישית למדתי כאן. תישאר איתנו, גם אתם תישארו איתנו, ואנחנו מיד ממשיכים. תחרות הסטארט-אפים היוקרתית בתחום הבינה המלאכותית של NVIDIA מגיעה לישראל. 10 חברות ישראליות התחרו ב-NVIDIA Inception Awards Israel, תחרות שתתקיים במסגרת כנס ה-GTC שיערך בארץ בין 17 ל-18 באוקטובר, אליו יגיע מנכ"ל NVIDIA העולמית, ג'אן סן הואנג. Deep Instinct, חברה ישראלית שזכתה בשנה שעברה בתחרות של NVIDIA בסיליקון ואלי, הודיעה לפני כחודש על קבלת השקעה של 32 מיליון דולרים מהענקית הבינלאומית, שזה בהחלט אחלה חדשה. ג'ף הרווסט, סגן נשיא ומנהל הפיתוח העסקי של NVIDIA העולמית, אמר בהקשר הזה, הבאנו את התחרות לתל אביב מתוך מטרה לגלות ולהשקיע בכוכבים העולים של עולם הבינה המלאכותית בישראל
ובהחלט יש כאלו כאן. חברות ישראליות מוזמנות להגיש מועמדות לתחרות עד ה-16.9.2017, אז מהרו והגישו ושיהיה לכם בהצלחה. פעם בקודמת, ירון, שהתארחת אצלנו, דיברנו כאן על חוק הנגשת האתרים. אז קודם כל, ברשותך, אני אזכיר לצופים שלנו שהם צריכים לפעול ולהנגיש את האתרים שלהם עד ה-25 באוקטובר. לאחר התאריך הזה, גם הם יידרשו להנגיש ברמה גבוהה יותר, שמצריכה עלויות גבוהות יותר, ואפילו עשויות להיות צפויים כנסות בנושא. נכון. בכלל, יש הרבה פעילות סביב הנושא של ההנגשה, ואפשר לראות כבר שמדובר בתהליך שיצא לדרך. המשרד לשוויון חברתי והרשות לחדשנות יצאו עם קרן של 40 מיליון שקלים שיוענקו למי שמפתח טכנולוגיות מתאימות להנגשה. לאחרונה קמה תוכנית אקסלרטור בשם A3i LEAP שמלווה טכנולוגיות שמטפלות במיוחד במי שמפתח טכנולוגיות להנגשה. הם טוענים שזה שוק שיש בו הרבה בשר עסקי. ירון, כמומחה להנגשה, איך הנושא הזה משתלב בעצם עם הרשתות הקמעונאיות בשוק? המצב הוא כרגע בשלב שאני רואה אותו ואני עד אליו, הוא לא כל כך הפנימו את הנושא. הרי תקנות הנגישות נכנסו כבר. תקנות הנגישות למוגבליות בתחום של האינטרנט עדיין עוד לא נכנסו, ולכן אנחנו נדבר על זה. מה שקורה בשוק בכלל, יש הערכות. המוסדות הגדולים, הבנקים, המוסדות והגופים נערכים, ואני רואה את זה בקצב מהיר מאוד, והם מבינים את המשמעות. יש לזה פוטנציאל גדול מאוד, מכיוון שהמוגבלים למיניהם הם קהל, שאלת לגבי העסקים הקטנים או הבינוניים אפילו, הם יכולים למשוך לקהל פוטנציאלי אליהם. מכיוון שהנגישות היא לא רק להגיע עם כיסא גלגלים. ניקח עיוור שרוצה להיכנס לבית קפה. אם הוא לא מסוגל להתקשר עם הגורמים שנמצאים שם, או להבין מה קורה מסביבו, מה התפריט, אין לו כתב ברייל, או אין לו את המכשיר שיכול לזהות, או החירש שמגיע והוא לא מצליח לתקשר, אז ודאי וודאי שהוא לא ייכנס לשם. זאת אומרת שבאופן אוטומטי העסקים מאבדים קהל פוטנציאלי. ולכן מה שקורה שזה לאט לאט מתחילים להבין את זה. לגבי האתרים, היה תיקון לחוק, לתקנות, ואני עדיין לא הספקתי ללמוד אותו, אבל בפעם הבאה שאני אגיע אני אדבר עליו, אבל כן, מה שהספקתי לעיין בקצרה, שיש הקלות לעסקים בנושא הזה, ואנחנו נדבר על זה בפעם הבאה, במפגש הבא שלנו, כשהגיע. ובעצם, אם אתה ממליץ לזכיין, לצורך העניין דיברנו על זכיינות מקודם, שיבנה כבר, כשזכיין חדש שלוקח את העסק או בעל עסק קיים, שכבר יתחיל להתכוונן לכיוון נושא הנגישות באתרי האינטרנט, באתר האינטרנט שלו? בכלל, שזכיין פוטנציאלי עומד להיכנס, או בזכיין קיים ועדיין לא נערך לתקנות, אני ממליץ מאוד ללמוד. במשרד אצלי יש עורך הדין אורטל מאיר, שהיא יועצת נגישות, והיא מתמחה, היא חותמת גם, אמורה לחתום, אוטוטו היא מסיימת את ההכשרה שלה, לחתום על מבנים. זאת אומרת, לתת את האישור בהתאם לרשויות, רישוי העסקים שמדורשים אותו. ואני ממליץ מאוד מאוד להיכנס לזה, להקשיב לזה. זה לא מצב שהוא בלתי אפשרי. וכשבדי ודאי שמישהו הולך להקים איזשהו עסק חדש, שיקח את התקנות, יכניס אותם למודל העסקי שלו, מכיוון שיש בזה היבטים כספיים, הוא צריך לעשות איזשהו תחשיב מה ההוצאה שלו ומתי הוא יחזיר אותה, כשהוא יחזיר אותה. אז מפה ודאי ודאי שיש להתייחס זה ברצינות, כי הכנסות הן כנסות כבדים מאוד, כ50,000 שקל על כל עוולה. ויש פה באמת גם עניין, כמו שאתה אומר, של הוצאות בשביל להקים את נושא הנגישות האונליינית, ומצד שני יש פה גם היבט של מחירות. ודאי, יש לזה win-win. יש לזה גם כניסה של, אני חוזר ואומר, מוגבל, ולא משנה באיזה מצב. ברגע שהוא מזהה שהמקום עם השלט, הוא מסמן לו והוא קורא לו, אומר לו, בוא, אני ארוך לקלוט אותך. אז ודאי ודאי שהוא ייכנס, ובאופן אוטומטי הוא ישקיע. זה לא, אם כולם יוצאים תעודת הנחה שאנשים עם מוגבלות הם אנשים שאין להם כסף, אז הם טועים, טעות בידם. הם בסך הכל יש להם מגבלה, הם לא טיפשים, הם בסך הכל מוגבלים, שמה לעשות, יתרה מזלם, והם נמצאים במצב הזה. אבל זה לא אומר שהם אנשים שלא יכולים לבוא וליהנות ולבלות ולהשקיע כמו כל אדם רגיל, נורמטיבי לחלוטין. בהקשר הזה אני אוסיף שאני חושבת שזו באמת אחת התקנות היותר חברתיות ונכונות שנעשו כאן בישראל, ותודה שאתה מוסיף לנו מידע על זה. אנחנו מיד ממשיכים עם האייטם הבא, תישארו איתנו. אחד האתגרים הגדולים בניהול הוא לדעת לא להיכנע למצבור המשימות ולהישאר צעד אחד קדימה על ידי תכנון יעיל וחכם.
הכנו לכם טיפ מיוחד מיעל גרינברג, מנכלית המרכז לפיתוח ההון האנושי ונציגה בלעדית בארץ של חברת הייעוץ העולמית זיג זיגלר, שתציג לכם 8 שאלות שיעזרו לכם להתמקד ולייעל את ההתנהלות העסקית והארגונית שלכם. אתם מגיעים לעבודה, מתחילים את היום, נכנסים לפגישה, עונים למיילים ולטלפונים שמגיעים, ובמהירות היום נגמר. לרובנו יש נטייה להיסחף לשוטף ולהתנהל ביום יום מתוך פעולה תגובתית למה שמגיע אלינו ולמה שצריך לעשות, ואז אנחנו מגלים פתאום שמטלות היום יום הסיטו אותנו מהמטרה העיקרית שאליה אנחנו רוצים להגיע. מה שמניע את העסק או הארגון קדימה זה מוכוונות אסטרטגית, זה תכנון קדימה וזה שילוב מהלכי התכנון בשוטף. שלום, שמי יעל גרינברג, יועצת לעסקים ולארגונים ומרצה בינלאומית לפיתוח ההון האנושי. אני מייצגת הרשמית והבלעדית בארץ של זיג זיגלר, אבי תורת המוטיבציה מארצות הברית שהשפיע על 250 מיליון איש בעולם. זיג זיגלר אמר שאנשים מתלוננים על חוסר בזמן, אך הבעיה האמיתית היא לא חוסר בזמן, אלא חוסר במיקוד. מיקוד נכון יוביל לעלייה משמעותית בתפוקות, ובכדי לדעת מה עליכם לשפר, אני רוצה לתת לכם היום רשימה של 8 שאלות שבעזרתם תוכלו לבדוק את עצמכם. השאלות מתאימות לכל מי שכבר מתכנן את הזמן שלו ומרגיש שיש לו לאן להשתפר. שאלה ראשונה, האם בשלב התכנון הערכת הזמנים שלכם היא מדויקת? כלומר, אם תסתכלו על התכנון לעומת הביצוע, מה יהיה הפער? שאלה השנייה, אילו דברים לא תכננתם, אבל כן יכולתם לצפות אותם מראש? שאלה שלישית, עד כמה יש לכם בלטעמים בלתי צפויים, כאלה שנכנסים לכם הרבה מעבר לשוטף ולרגיל ולצפוי שלכם שפתאום נכנסים ולא יכולתם לצפות אותם מראש? 4. האם פירקתם את המשימות שלכם למטלות קטנות וידעתם לפרק את כל השלבים הנדרשים לביצוע משימה? 5. מה עם גנבי הזמן שלכם? אנשים, רשתות חברתיות, שיחות טלפון, הרגלים שלכם. איזה הדברים לוקחים את מרב הזמן שלכם? 6. איזה זמנים לא הכללתם בתכנון שעשיתם? כמו למשל, זמן התארגנות, זמן לאוכל, זמן לנסיעה. 7. במידה וכן למדתם בתכנון, עד כמה באמת התקדמתם לכיוון השגת המטרות שלכם? ושאלה השמינית והאחרונה היא, מה אפשר או מה צריך לעשות בשבוע הבא על מנת לשפר את הביצועים שלכם? באמצעות כלים פשוטים ליישום, תוכלו לשפר באופן משמעותי את התפוקות בעסק או בארגון שלכם ולייעל את ההתנהלות השוטפת שלכם וגם של העובדים שלכם. רוצים לדעת איך? התקשרו עכשיו. שחווה מאבק מנוהל בבית המשפט, מבין את היתרון המשמעותי של סיום סכסוכים מחוץ לכותלי בית המשפט, בדרך של פשרה ושלום או מה שנקרא גישור. בתי המשפט עצמם מעודדים פנייה לגישור לפני התחלת כל הליך משפטי, ובשנים האחרונות נפתחו שורה של בתי ספר להכשרת מגשרים בשל הביקוש הגבוה לכך בשוק. הגישור נכנס חזק מאוד לתחום של סכסוכי עבודה מול עובדים. אנחנו רואים שמפעלים שלמים נסגרים, שימו לב, טבע יוצאת למסע פיתורים, והנה בסכסוך שסביב מפעל האמוניה מונה צוות שלם של מגשרים. ירון, האם הגישור הולך ומחליף את בתי המשפט לפי ניסיונך וראייתך? לא, לא נראה לי שזה הולך לעשות, להיות גם במצב. כן, בתי המשפט כבר מזה שנים רבות מודדים. התחילו בפרויקט ראשוני שהיה בשלושה או ארבעה בתי משפט, אם לא אני לא טועה, תל אביב, חיפה, ירושלים וראשון לציון, שזה נקרא פגישת מהות. התחילו להפנות את הצדדים להליך הגישור הראשוני. הפגישה הראשונה היא לא עולה אליהם כסף, היא מגשר שממונה על ידי מטעם בית המשפט. ואם הצדדים מבינים שלאחר הפגישת גישור הם רוצים להמשיך, הם ממשיכים באופן פרטי. אנחנו רואים את זה מעמיק יותר ויותר, כשאני מגיע לאולמות אז אני רואה יותר ויותר שההמלצות, אפילו בהחלטות הראשוניות של בתי המשפט, מיד איזושהי הפנייה לגישור ושאלה אם מעוניינים להתגשר בטרם ממשיכים, בדיון המקדמי למעשה, או בהחלטות הראשוניות שבית המשפט מוציא אותם, בקשה כזו ואחרת. אני לא רואה את זה. מה שכן מדברים על הליך של בוררות, הליך בוררות שהוא שונה מהליך גישור, בוררות חובה בתחום העסקי, המסחרי העסקי. זה כן מגמה שמדברים עליה, מכיוון שהליך גישור הוא הליך וולונטרי. כל שלב, בכל זמן, יכולים לצדדים לקום ולצאת מהחדר ולא לחזור חזרה, ולחזור לכותלי בית משפט. ואסור גם להביא את מה שנאמר בתוך ההליך הגישור לתוך ההליך המשפטי.
מה שכן, אני רואה שכן יותר ויותר אנחנו מצליחים להגיע לתוצאות טובות מאוד בהליכי גישור, מכיוון שהצדדים מבינים פתאום שהאבק שוקע והתמונה נראית אחרת, וזה כן יותר ויותר עושה, וזה לא הולך להחליף את העולם המשפטי, זה מוריד מהעומס של התיקים. בייחוד בתיקים, אני יודע שבתיקי משפחה, אני לא עוסק במשפחה, אבל אני יודע שבתיקי משפחה עכשיו הובילו תהליך של גישור חובה, ולהגיע לשם, להתגשר, ובהליכים המסחרים שאנחנו רואים אותם, זה גם מצליח. ברוב המקרים זה מצליח, וזה נותן איזושהי אווירה טובה יותר. שזה תמיד טוב, אבל כן, מה קורה זה... במידה וזה לא מצליח? האם יש אפשרות לערער על גישור לא, ש... לא, אמרתי, הליך גישור הוא הליך וולונטרי, אתה בכל שלב יכול לקום ולצאת ולחזור חזרה ולהגיד, לא רוצה, אני עוצר. אפילו באמצע המפגש עם המגשר, אפילו בפגישה הראשונה, בחצי שנה הראשונה, בדקות הראשונה אומר, באתי, לא מעוניין להמשיך בגישור וחוזר חזרה, ובזה מסתיים. או אפילו שמנהלים מספר מפגשים, ולא מגיעים להליך הזה. אני מנהל היום תיק הזה, שהיו במפגש, במספר מפגשים, ובסופו של יום החליטו שלא ממשיכים להתנהל, רוצים לחזור חזרה לבית המשפט. למה? כי לא הגיעו להסכמות. עכשיו, האם בית המשפט צריך לאשר את הסיכום בהליך הגישור בסופו של דבר? אם מסתיים ההליך הגישור בהסכמה, המגשר מוציא איזושהי החלטה, והוא כותב שזה הצדדים, ומעביר את זה לבית המשפט, לתת לזה תוקף של פסק דין. למעשה הוא מקבל תוקף פסק דין, וזה פסק דין לכל דבר ועניין. נסגר. בסדר גמור. תודה רבה לך, ירון. למדנו רבות. כן, גם אני. אם יש לנו ככה עוד הרבה שאלות, גם על חוק ההנגשה, ואנחנו נשוחח על זה בפעם הבאה שתהיה אצלנו כאן. ורציתי גם להודות לכם שהייתם איתנו בעוד מהדורה של חדשות העסקים. ניתן לצפות בנו גם באתר ובטלוויזיה של העסקים ובאפליקציה שלנו. אנחנו נהיה איתכם שוב בשבוע הבא עם עוד חדשות, עדכונים ומומחים מאולפני אסקימו בתל אביב. עד אז, להתראות.